בואו לטעום איתי את החביתה מגומי. אוקיי, יש פה כמה שלבים. דבר ראשון צריך לפתוח, כן. זה ממש מגניב, כי יש פה כזה, רואים? כאילו, יש פה סכין מזלג קטנים, וגם, ביצה. ויש פה גם כל מיני כאלו, מה אני מראה? כזה, וגם רוטב, והכי מגניב, מחבת. איזה מגניב. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה צריך לעשות. צריך לקחת אחד כזה, לשים, ואז את זה, ואז את זה, וזה. טוב, יאללה. אומייגאד. אני רוצה שתראו פשוט. אוקיי. וכזה, בוא נפזר טיפה. ויתום. אוי לא, זה כבר התחיל להתפצפץ. יופי. עכשיו הביצה, ואני מה זה אוהבת את זה? זה חמודי. אוקיי. אני לא הולכת לאכול את הכל, שהיא בכל זאת, אבל יאללה. איזה מגניב, זה כאילו מתאגן כזה. איזה מגניב, מלא. יש פה גם בקע כזה. אבל לא צריך באמת. לא, זה מטורף. עכשיו אני צריכה לשים נראה לי את הנוזל. את הנוזל. וואו, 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 איזה יפה זה. תראו את חמוד, וואי, בא לי איתו מזה. לא חשבתי שזה כזה מגניב, אבל למה זה כזה קטן? איך אמורים לאכול עם זה? לא. טוב, בוא נחפש את זה. מה שלא נפל.
טעים, מה אני משקרת. כאילו זה ממש רך יחסית לגומי. תקשיבו, זה אחד המגניבים. טעם לא כזה טעים, אבל זה סבבה כזה. אני אוכל כזה חצי. אפילו פחות. זהו, ביס אחרון, כי לא בא לי לאכול הכל. אני אומר לך, הקריאות האלה הולכות ונהיות יותר ויותר משונות. איזה פסיכי ירצה לפרוץ לגן ירקות של מישהו באמצע הלילה? טוב, אני מספק אם הוא יחזור לכאן שוב הלילה. מה אתה אומר שנבדוק את חנות הסופגניות הזאת שפתוחה 24 שעות שסיפרת לי עליה? חמודי. שתבינו. זהו, מגניב בטירוף. זהו, ביי.